זהו, את מצולמת. תלמי אותנו, זה צריך להיות כל הזמן קשה מעלה. זה בשלב השני, בסדר, זה לא עכשיו. אוקיי, תגידי קדם. אני יכול להניף? כן, תניף. הסברת לה הכל? כן, היא קולטת מהר. כבר כאילו. כן, יאללה. Thank you.
בסיכון אתם יורדים שם, אתה צריך להסביר. אתם יותר חסים כזוגות את זה. איך אתה עוד מסתדר את זה? זה מה? Thank you.
Ja, nog pokken van. Moet je maar terecht, moet je terecht.